הרפורמה במשק החשמל יצאה לדרך, ומטרתה פיתוח משק החשמל, חיזוק התחרות והתייעלות של חברת החשמל לטובת ציבור הלקוחות. חברת החשמל ממשיכה לאמץ טכנולוגיות מתקדמות שיאפשרו התייעלות אנרגטית, כניסת ייצור ירוק ונקי, ועם זה עמידה באתגר אספקת חשמל יציבה למשק הולך ומתפתח. חברת החשמל עברה לייצור חשמל באמצעות גז טבעי כחול לבן, כמעט באופן מלא, ועם זה תשמר את תחנות הפחם הוותיקות לחירום בלבד, וכך תפחית את הפליטות המזהמות מתחנות הכוח כמעט ב-90%. התחרות היא שלב במהלך המקיף, והיא צפויה להפחית את מחירי החשמל בישראל, וכך גם את יוקר המחיה. מדובר בלא פחות מאשר רפורמה היסטורית בתחום אולי התשתיתי הקריטי ביותר לחיים של כל אחד ואחד מאיתנו במדינה. חברת החשמל עוברת שינוי ארגוני שאני נוהג לחנות אותו לא פחות מאשר שינוי גנטי. היא הופכת ממונופול לחברה יעילה, עסקית, מתקדמת, מעודדת ורוצה להיות חלק מהתחרות במשק האנרגיה. הרפורמה ההיסטורית תאפשר כניסת יצרנים חדשים וספקים חדשים לטובת הצרכנים. בקצה רשת ההולכה, ממש בחיבור עם הבית, יוכל האזרח לבחור אם לקבל חשמל מחברת החשמל או מיצרנית חשמל אחרת. הרפורמה לקחה חברה שהייתה במידה רבה משותקת, נתנה בה חיים חדשים עם אופק ובעיקר יציבות פיננסית שמאפשרת לחברה לתכנן לטווח ארוך ולעובדים לתכנן את העתיד שלהם בתוך החברה. בימים אלה החלה חברת החשמל בביצוע אחד השלבים החשובים והמרכזיים ברפורמה. הקמת שתי יחידות ייצור חדשות המופעלות בגז טבעי באתר אורות רבין. היתרונות של החשמל שיוצר בגז ברורים, גם חיסכון כספי וגם שיפור של ממש באיכות האוויר. הפחתה של כ-45% בפליטת פחמן דו-חמצני והפחתה של 90% בתחמוצות חנקן ותחמוצות גופרית, וכ-65% הפחתה בכמות החלקיקים לטובת הציבור, הלקוחות שלנו. פרויקט המחזמים באורות רבין, מחזור משולב, גם גז וגם טורבינה, יוקם באורות רבין במהלך השנתיים וחצי הקרובות. סך כל האנרגיה שתופק משתי הטורבינות היא כ-1260 מגוואט, הספק אדיר שיספק אנרגיה נקייה למדינת ישראל, כמובן גם אוויר נקי לתושבי הסביבה. אף פעם לא בוצע פרויקט בסדר גודל כזה בפרק זמן כזה קצר. בחרנו בטכנולוגיה הכי מתקדמת שיש היום בעולם, כך שהשימוש בתשתיות קיימות, קרבה למי הים והשותפים שלנו בג'נרל אלקטריק יקדמו את חברת החשמל לעידן של תחרות, ייצור נקי וזמינות אנרגטית כפי שלא היה כאן מעולם. הרפורמה במשק החשמל היא צעד חשוב ומתחייב למשק החשמל בישראל, וחברת החשמל המובילה את המהפכה כבר ארוכה לאתגרי העתיד. אני מסיר את הכובע הן בפני הנהלת החברה ובמיוחד בפני עובדי החברה שמבצעים את כל החלקים הקטנים ביותר והמורכבים ביותר ברפורמה הזאת, ובלעדיהם לא היינו יכולים להגיד שמדובר ברפורמה מוצלחת. חברת החשמל, איתכם בכל רגע.